seat is in front of you, and make sure your seatbelt is securely fastened. For more information regarding the safety features of this aircraft, please refer to a safety card located in the seat pocket in front of you. במהלך הטיסה, מהטיסה המשוער לישראל, מהתעופה בן גוריון, יהיה כ-4 שעות ו-30 דקות. בעוד זמן קצר, שמטוס תגיע לגובה שיעור, נשמח להציע לכם ארוחה מלווה במספר משקאות. לאחר הארוחה נציע למכירה מספר מוצרים פטורים ממכס. מידע נוסף על המוצרים והמבצעים השונים ניתן למצוא בעלון שבסיס כושרכם.